התחלתי 92 קילו, ירדתי בין 16 ל-17 קילו. אני יודע, לא הרבה זמן אני מתכוונת כאן, 8 חודשים. תמיד הייתי כזה מלאונת שצריכה להתחיל תהליך, ואומרת ממחר. החלטתי שאני חייבת לעשות את השינוי, הפצעה לי הודעה של זון, ומשהו בסרטונים, באימונים, פשוט כבש אותי. ואמרתי, אני משאירה פרטים, אני רוצה לראות כאילו מה יש שם. היחד, האווירה, יש פה אנשים מכל הגילאים, מכל הגוונים. זה לא כמו ללכת למכון, ואז אני באה ומסתכלת על אחרים ומחכה אותם. יש פה את המאמנים שאיתך צעד עד שהם מרגישים שאת בשלה לפרוס כנפיים ולהגיע לאימונים. לא ללא ליווי, אבל שאני כבר בטוחה יותר. תמיד יש מקום להשתפר ולהתקדם. תמיד הם מהירים ומשפרים אותנו ומקדמים אותנו כאן. קודם כל, אני הגעתי לכאן בגלל שינוי חיצוני. אני התחלתי 92 קילו, ירדתי בין 16 ל-17 קילו ב8 חודשים. זה שילוב של האימונים מנסתם וגם תזונה. ובהתחלה לא ראיתי איך זה משפיע לי גם על החיים. עד שהתחלתי לשים לב בקניות של הסופר ולעלות מדרגות, שזה מעבר לנראות. זה ממש אורח חיים שהחלטתי שאני משנה, וראיתי איך האימונים עוזרים לי כאילו ביום יום. אני חושבת שצריך לעשות את זה כמו פלסטר, פשוט להגיע ולראות שזה כיף ומתמכרים לזה.